אם יש תחושה לרגע שאתם ישות נפרדת, פשוט לשאול מי אני, בלי לתת תשובה. מה שנשאר זה אתם עצמכם, ידיעה עצמית של עצמכם. לא רעיון ולא מחשבה. אם יש איזו תגובתיות או סיפור מופיע והוא לוקח את מלוא תשומת הלב, תמתינו מנקודת המבט של עצמכם כהיעדר תנועה. והתנועה הזאת פשוט חולפת מעצמה. ומה שנשאר, נמצא, זה זה שלעולם לא נע, שזה אתם. עצמכם. ברגע שאתם חשים את עצמכם, אתם לא יכולים להכחיש את התחושה. לא יכולים אפילו לדחות אותה. כי זה יהיה רק תנועה מנטלית, מחשבה בתוך החוויה עצמה. גם אם עולות תחושות, רגשות, מחשבות, זה לא נוגע במי שאתם. זה לא משפיע על עצמכם. אתם אפילו לא חווים את זה. אתם בתוך זה. לא מושפעים מזה. תזהו את זה.
אפשר לחוש את עצמכם באופן מלא ועוצמתי, וכשתשומת לב על המחשבות, זה כאילו איבדתם את החוויה של עצמכם. רק ברגע שרואים את זה, התשומת לב חזרה באופן מיידי לתחושה, ויש הכרה שהתחושה הזאת לעולם לא השתנתה. זה היה רק נראה לכאורה, כי התשומת לב נגנבה בתוך התנועה או לתוכה. תראו אם אתם יכולים לזהות את זה. אפשר לעצור לרגע. אחרי ששיניתם פוזיציה, בלי לנסות שום דבר, פשוט תחושו, תמקדו את תשומת הלב בתחושה, לא מה אתם מרגישים, מה התחושה, בלי מחשבה. אשמח אם אנשים ישתפו מה הם ראו, חשו.